אוקיי, תסתכלו אני עושה כבר לאחותי, זה לא ממומן. היי, היא לא יכולה לזוז. זה מי? טיסיק. אומייגאד. תסתכלו את הבפנים. מה? בוא נראיין אותך. בוא נביא את הכוסות שנייה. איפה הכוסות? כן, רגע. איפה הכוסות? מאיה? בסדר. איפה הכוסות? מה? יש כאן כוס. אני די לא מוצאת את הכוסות. אתם באות לאכול? כן, איפה הכוסות? לקחתי אותם למקום, מה? היא לקחה. זה מצב הסיטואציה, היינו חייבות לצלם לפני שיער. וכמובן שממשיכים. שירה, תשימי את הטלפון שלי באנה, פליז. שנייה. לא לזוז, אל תזוז, תסתכלי קדימה. ואין מספיק, מצב הנפלות מופעל. 3, 2, 1. יאללה, פסטה דוזי. לא, קודם לאסוף. ממא מיה. מגיע לנו לאסוף את כל הבלגן הזה. נאסוף יחדיו. נאסוף ביחד. כמובן. זה מצב הסיטואציה. אמא התפרקה, לא ראית. צילמתם? כן. אבל זה לערוץ שלנו ביוטיוב. 5. מה 5? סתם. מה כמה? טוב, אנחנו עוד שנייה מסיימות. ביי.